it's still going up. That's still up. It's very strange watching it as we go down. It's like they're going up. No, they're not. They're standing. לכולם. ברוכים הבאים לטקס ההשקת קטורה סולה. כיום הפרויקט הפוטו-וולטאי הגדול בישראל המחובר לרשת החשמל. כבוד לנו, למרות הרוח, לערבה פאוור ול-ADF, שכ-170 אורחים האמיצים צלחו את החום הכבד ואת המרחק העצום והגיעו כדי להשתתף איתנו בחגיגת סיום 6.5 שנים של העבודה המאומצת מתחילת תכנון השדה ועד לחיבור לרשת החשמל. אני כתבתי היום, אבל היום היה קצת מעונן, אז אני משנה לאתמול. קטורה סולה ייצר וסיפק לרשת מעל 250,000 קילוואט שעה חשמל ירוק. בששת הימים, מאז
לחץ האדם הנכון על הכפתור הנכון בחיפה וחיבר את הפרויקט לרשת, ייצרנו מעל 1.5 מיליון קילוואט שעה חשמל ירוק. כוונת השותפים להתמיד ועוד לשפר את ביצועי המיזם יום יום לכל הפחות במשך ה-20 שנים הקרובות. סלחו לי, הרוח קצת מנצח אותי, אבל אני בסוף אנצח את הרוח. Amongst our guests today, and a special welcome to His Excellency Mr. Shifarao Shigute, Minister of Education for the Government of Ethiopia. He is here heading a delegation of presidents of Ethiopia's leading universities. Welcome to you too, gentlemen. From now on, please make sure someone translates for you, okay? אנחנו מאחלים לכם, לכבוד ראש המועצה, לחברי קטורה, לתושבי האזור, למייסדי ובעלי ערבה פאוור ו-ADF, ADF, Energy Nouvelle ישראל. אני חייב ללמוד להגיד את הכל, אני אלמד. נציגי משרדי הממשלה, נציגי חח"י, רמ"י, הרשויות, המממנים, היועצים, נציגי קבלני ההקמה ועובדינו היקרים, ערב מהנה ומשמח. נפתח בפרק הברכות, נמשיך בסרט ונאכל ארוחת ערב טעימה בהמשך, ועוד נסיע את כולם חזרה בזמן למטוס חזרה לאזרחות. לפני פרק הדוברים, כמה תודות. תודה לאוסקר, לחיים ולאיתי, שהנימו לנו וימשיכו וילוו אותנו בהרכב מוזיקלי אילתי מפורסם ומוצלח ביותר. תודה לליטל ולחברת טעמים על הארוחה הטעימה שעוד נאכל בהמשך. תודה לדרומי קטורה, לליסה בעצם, ראיתי את ליסה שם עובדת, שהעלו את רובכם, ומי שלא הספיק, התנצלות, בפרונים, לגובה, לעשות תצפית על השדה, מי שלא הספיק, יחזור ונעשה. תודה לטל אגסי, שביים והפיק את הסרט, הנעים מאוד, שאנחנו עוד נראה בהמשך, ותודה מיוחדת לאילנה לוצקי שלנו ולכרמית אייזקס מ-ADF, הזיעו, עמלו, טעחו והרימו את האירוע היום בערב לכבודנו. תחילה ברכת המארח, קיבוץ קטורה, מהמייסדים והשותפים בחברת הערבה פאוור. אני מבקש מסנדי, מזכיר הקיבוץ, לעלות ולברך. אורחים יקרים, נכבדים, חברים, שותפים. לפני כ4 שנים חנכנו שדה סולארי ראשון בישראל, כאן בקטורה. היה זה בזכות מאמציהם, נחישותם ואמונתם של הבעלים, ובמיוחד של הצוות המסור של ערבה פאוור. השמש היוקדת, סימן ההיכר של החיים שלנו כאן, שקיבלה בעוצמתה את פניהם של ראשוני העולים לקרקע ומקימי הקיבוץ, וממשיכה לאתגר את חיינו כאן כ40 שנה, הפכה בזכות חברת ערבה פאוור למקור של אנרגיה מקיימת, גאווה ופרנסה טובה. היום אנחנו מציינים אבן דרך חשובה נוספת, בהגשמת החלום, חנוכת השדה הסולארי הגדול בישראל. יש לנו את הכבוד להיות שותפים להתרחבות החזון של פיתוח מקורות חשמל ידידותיים לסביבה, ואנו גאים
לקיים את הפעילות כאן אצלנו. ילדינו הצעירים זוכים לראות לנגד עיניהם שאפשר להגשים חלומות, שאפשר לממש ערכים יפים של קיימות ושימור משאבי כדור הארץ בפעילות עסקית מצליחה. הצלחתה של ערבה פאוור היא מקור השראה עבורנו כקהילה ועבור ילדינו. הישגיה נותנים תקווה שגם ילדיהם של ילדינו ובני בנינו יזכו לקיים כאן בערבה חיים איכותיים ולהמשיך ליהנות ממשאבי הטבע. בהערכה גדולה ובברכת חברים ושותפים, קהילת קיבוץ קטורה מאחלת לכם הצלחה ומזל טוב. תודה רבה. ברכת הרשות המקומית, כבוד ראש המועצה המקומית מהודי גת, שמזה עשור מוביל את הגשמת החזון להפוך את הערבה הדרומית, איך אמרת, לעמק הסיליקון של האנרגיות המתחדשות. אז עוד איזה מסמע קטן היום. תודה ג'ון, תודה לסנדי ומזכיר קיבוץ קטורה שבירך פה לפניי. אני חושב שזו הברכה הראשונה שלו, מזכיר חדש סנדי, ואם תתפתח כמו ערבה פאוור אז אנחנו בשמיים. לשותפים, לבנאים, למתכננים, לחברה, למממנים, לחברים, לפעילים, אבל הכי הרבה, אני אומר לכם עוד פעם, לאלה שבנו פה, זה היה מדהים. הקבוצות של האנשים, של העובדים בסופו של דבר, שבנו ועשו בחום הכבד, מדהים, תודה רבה. מתחברים פה כמה דברים בחבל אילות שבגללם אנחנו מתקדמים, אני חושב, יותר ממקומות אחרים. ראשית, מתחברים פה השמש והקרקע, אבל זה לא מספיק, כי גם בסהרה יש שמש וקרקע. מתחברים פה התשתיות הקיימות, תשתיות של חברת חשמל, תשתיות של אנשים, יישובים, אין בכל מקום, אין בסהרה. ובעיקר מתחבר פה ההון האנושי, היכולת, ההתמדה, הנחישות, הרצון, ההמצאה, היזמות, הכל ביחד מתחבר ביחד עם שלושת הדברים הראשונים לפרויקט מדהים שאני חושב קורה בחבל אילות, עמק השמש לאנרגיה מתחדשת, כמו שג'ון אמר. והוא נולד רק כדי להביא עוד אנשים פה. אנרגיה מתחדשת היא מטרה בפני עצמה, לעזור לעולם, אוויר נקי, הכל מתחמם, צריכים לקרר, צריכים לעזור, החלטות בינלאומיות, החלטות ממשלה, אבל בעיקר המטרה הזאת של אוויר נקי היא מטרה אחת, והמטרה השנייה היא להביא לחבל אילות עוד אנשים. והעובדה שבאמצעות פרויקט האנרגיה מתחדשת בחבל אילות, הוספנו בחבל אילות כ100 משפחות שעובדות וגרות במדע, בטכנולוגיה, במחקר, בעבודה, בעשייה, בתכנון. כל זה מה שצריך כדי להגדיל את מספר הנפשות בחבל אילות מטרתנו העליונה. אז נכון שאנחנו מגיעים כבר כמעט ל-70% חשמל עם השדה הזה שאילת ואילות צריכה ביום, אבל אנחנו רוצים 100% חשמל אינדיפנדנט אריה פה באזור חבל אילות ואילת, ולעשות את זה באמצעות פרויקטים שיביאו חשמל בלילה, כמו הגירה שאובה שאנחנו מתקדמים איתה, כדי שכל החשמל שמיוצר במדינת ישראל באשקלון יישאר למדינת תל אביב, ואנחנו נספק את החשמל לעצמנו פה. חברת הערבה פאוור, שאני גאה גם מהצד של להיות חבר קטורה, היא היזמית, היא ההתחלה, היא עשתה, בעקבותיה באו אחרים. אני מאוד גאה להיות חלק כקיבוץ, להיות חלק במועצה שמקדמת והיא מרכז ארצי וכבר בינלאומי לאנרגיות מתחדשות. אז תודה רבה לכל אלה שהגיעו, תודה רבה ובהצלחה להמשך, לשדות הבאים. תודה רבה. גם לנו יש איגוד, תאמינו או לא,
ויש לנו גם מנהל איגוד, מאז ומתמיד, מאז התחילה דרכנו המשותפת, ואני מבקש מהחבר איתן פרנס לבוא ולברך. ערב טוב לכולם. אני כל כך שמח להיות פה, ליד ג'ון, ליד החברים, ליד אודי גת, ליד עד, ליד החברים מהערבה, במקום המרוחק הזה כל כך ממרכז הארץ בישראל, והכל כך מחובר לעתיד של מדינת ישראל. הוא מחובר לא רק בגלל שהילדים של מדינת ישראל יום אחד יבואו ויראו את המפעל הציוני המדהים הזה, שכאן עשו בערבה חברים מקיבוץ קטורה ומי שעזר בידיהם, וזה כאן צריך להזכיר כאן את חברת החשמל הצרפתית, אנרג'י נובל, EDF, את איילון שנמצאים כאן ואחרים, ואת כל מי שעזר ותרם ועשה. אבל התחום הזה מחובר גם לכיס של כולנו, לכלכלת מדינת ישראל, ולא בצד השלילי כמו שמציגים אותו. בחשבון גס, השדה שאתם רואים מאחוריכם מייצר תועלות משקיות של מעל 30 מיליון שקל כל שנה למשק בישראל. לא מספרים לכם את המספר הזה, אתם לא תמצאו אותו בשום מקום, כי המדינה מחביאה אותו, היא מחביאה אותו מאחורי דוח ממשלתי, שמי שמאוד מאוד חרוץ יוכל לקרוא את המספרים ולמצוא את התועלות, והתועלות האלה הן תועלות סביבתיות, כי המתקן הזה שמייצר חשמל חוסך שריפת דלקים בתחנות כוח, תועלות לביטחון המדינה, ביטחון האנרגיה של מדינת ישראל, שמה שיקרה אם עוד פעם ייפסק הגז הטבעי, וכאן יספקו חשמל לרשת, ואזור אילת אני מקווה מאוד יהיה עצמאי אנרגטית בשנים הקרובות, ויוכל ללמד את כל מדינת ישראל שאפשר גם לגוון מקורות אנרגיה, לבזר את אתרי הייצור, זה שווה הרבה מאוד כסף. אני רוצה להגיד לכולכם, הדברים האלה שהערבה פאוור עושה כאן, אני מאמין, ואני חושב שאחרים כאן נמצאים גם מאמינים, עוד יחרטו בתולדות ההיסטוריה של המדינה המפותחת שנקראת ישראל, ואתם ג'ון ואתם חברת ערבה פאוור וכל מי שעזר ועשה, אתם יעלומים בתכשיט הזה שנקרא ישראל, ועלו והצליחו, ורק תמשיכו, אנחנו נמשיך לעבוד מאוד קשה בירושלים, כדי שיקראו את המספרים של הדוח של פרופסור יוג'ין קנדל, ושכלכלת מדינת ישראל תשים מספרים על התועלות המאוד מאוד משמעותיות, שתחום האנרגיה המתחדשת והאנרגיה הסולרית בפרט, מביאים למשק ולחברה ולעם בישראל. תודה רבה. תודה איתן, הזכרת, אבל לא מספיק. אנחנו פה שותפים, 50-50. חברת ערבה פאוור ו-EDF עשו דרך ארוכה ומשותפת ומוצלחת, ועוד נעשה. שי כהן, בוא תעזור לי רגע. מאפיין מרכזי של פרויקט תורה סולה הוא שיתוף הפעולה המקצועי המוצלח במשך יותר מ3 שנים בין בעלי הפרויקט וחברת החשמל לישראל. לא פחות מ6 מחלקות של חח"י לקחו חלק פעיל בהקמת הפרויקט וחיבורו לרשת, ואני את התודות הרבות לאנשי חח"י הטובים מבקש משי כהן להקריא, שפעם אחת יירשם בפרוטוקול שהוא לא מבקש, הוא לא דורש, הוא לא צועק, הוא לא בוכה, הוא רק בא להודות. תודה. טוב, אני לא בדרך כלל נואם, אז ככה, לירון וייס, מנהל חטיבת הפרויקטים, שבאחריותו אגף התכנון ואגף הביצוע, לאגף התכנון ההנדסי, לצביקה שטג, לאלברט שחף, לזיו ניר, לאונית פריידרוביץ' וחדווה צימרמן, לאגף הביצוע, לדוד וודבוז, לרבוכין, גדעון קובני, גל נזמי, שמעון ואבי ארוואץ, שמעון סבק ושמעון לוי, לאגף התכנון, אגף תפ"ט, ברק רשף, דוד עמדור, לדוקטור קלוז'ני ויעל בן פורת, לאגף ההולכה וההשנאה, סרגו, בראונשטיין, לירון ליב, אייל בוסני, רון הכט, עמוס לסנר ורמי ברניר, למחוז דרום, למיכה בן דוד וצוותו, לאלי אלישע וצוותו. בזכותכם זה עומד ומייצר. תודה רבה.
אני מתכבד להזמין את מר רון וייס, סמנכ"ל פרויקטים של חברת החשמל, לשאת דברים. ערב טוב ותודה רבה. ערב טוב לכל המכובדים, מר אורי גת ראש המועצה, חברי קיבוץ קטורה, אנשי EDF, אנשי ערבה פאוור, נציגי הרשויות, עובדי חברת החשמל, כל המשתתפים המכובדים. אני מברך פה בשם עופר בלוך, מנכ"ל החברה שנבצר ממנו להגיע לטקס, ואני רוצה להודות לכולכם. אני חושב שהרמתם פה, התלבטתי אם להגיד הרמתם או הרמנו, כי אני חושב שהיינו שותפים, אז אולי נגיד הרמנו. אני חושב שהרמנו פה פרויקט מדהים, גם טכנולוגי, גם סביבתי וגם מפריח שממה. אני רוצה להודות להרבה מאוד גורמים שהיו שותפים לפרויקט הזה. אני חושב שההצלחה הגדולה של הפרויקט הזה הוא שיתוף פעולה בין הרבה מאוד גורמים. חברת החשמל עשתה ככל ביכולתה כדי שהפרויקט הזה יתרומם. החל מהשלבים הראשונים של תאומים מול מנהל המערכת ומול מחלקות התכנון שלנו, דרך התכנון המפורט, הביצוע, הקמת הקו שמחבר את האתר והתחנה, שינויים בתחנות בקצה, בקצוות שאליו מחוברת התחנה, ותחנת המשנה שאתם רואים פה לימיני. אני חושב שלחברת החשמל היה מאוד חשוב שהפרויקט הזה יקום ויצליח, ואני שמח שאנחנו עומדים פה אחרי מספר ימי הפעלה מוצלחים, ואין לי ספק שהפרויקט הזה יעבוד, כפי שנאמר, 20 שנה ויותר בצורה מאוד מאוד מוצלחת. לעתיד אנחנו מסתכלים על פרויקטים נוספים שנשמח לעשות, גם עם חברת ערבה פאוור וגם עם EDF. ואני אסכם ואומר בברכה שתזרח עליכם השמש, כי אני חושב שזאת הברכה הכי מתאימה לאתר הזה. תודה רבה. פרויקט ה-PV הענק שמאחריכם הוקם תוך 7 חודשים. כמה חודשים טובים פחות ממה שהתחייבו תחילה. בעבודה אינטנסיבית שבלטו בה הארגון, הסדר והדיוק. לקבלן הראשי, AGA, ET Solutions, G-Systems, אלמור, ולידם אפקום ואגרומטל, הערכתנו המלאה והאמיתית. אני מתכבד להזמין את מר דניס שי, English, I'm sorry, Mr. Dennis Shih, the CEO of ET Solutions. Please. Thanks, John. Thanks for having me here tonight. At this moment, I just see a very beautiful picture, a picture of great combination between human being and the natural. You see that we see the sunset and moon on the sky on the other side, the natural power in my behind, you know, and also so nice people in front of me. I even see a lot of donkeys over there. So anyway, today I need to thank a lot of people. I would like to give my sincere thanks to Arriva Power and EDF Renewable Energy E3. Thanks for choosing us for this responsibility and also trust us all the time along the construction. Thanks very much. And around less than 2 years ago, ET Solar allied together our local partner, G-System and Armo, built a partnership. We named that EGEPV. So less than 2 years, this partnership, we achieved huge performance. We achieved the #1. Now we are the #1. We are the leading EPC company, ECD player in Israel market. So second thing, I would like to give my special thanks to our two partners, G-Systems and Armo. Thanks also. And John just mentioned that the project is ahead of the schedule. So I'm also here so proud to have the
site grid connected before the schedule and also with a very short punch list. So we are also very sure of the high quality and output of the site and expect high performance and better than our expectation maybe in future. Okay. So ET, let me give me a little bit introduction about ET. ET is a leading solar module manufacturing and also EPC company. We're running in more than 12 countries. 2008, we the first China company set up our subsidiary in Israel market. So why we do that? Because we believe here is an ideal place for renewable energy because we have best radiation, very stable economy, and also very well-established the grid infrastructure. So it's great for solar, for renewable energy. So we believe that. And after 7 years, finally I'm here for this kind of ceremony. And even take a long time, but we achieved the first big project here. So we expect we can connect, we can achieve much more in future together with my friends in Israel. Thanks very much. Thanks all. תודה רבה. הקק"ל והערבה פאוור שותפים מאז 1900, הגזמתי. זה הקק"ל, אז נוטים להגזים. מאז שנת 2009. השקעת הקק"ל דאז הוגדרה השקעה מסחרית היסטורית של הארגון הוותיק. מאז ועד היום אלכס חפץ מלווה מקרוב את השותפות מטעם הקק"ל, ואני שמח מאוד להזמין את אלכס לברך. שלום לכולם, לתושבי הערבה, לתושבי קטורה, ראש המועצה אודי גת, אנשי ערבה פאוור, ג'ון, אד, דיוויד, אברמוביץ', שלום לשר החינוך של אתיופיה ולכל האורחים המכובדים. אני נמצא כאן בשם יושב ראש קק"ל, אפי שטנצלר, שנבצר ממנו להגיע, ומנחם ליבוביץ', יורי מנוטה, חברת הבת של קק"ל, כשב-2009 פנו אודי גת ופנו קטורה ובאו עם הרעיון, בואו תראו, תיישרו את השטח, בואו נתחיל. אמרנו רגע, ליישר את השטח זה more of the same, אנחנו מאמינים בכם, אנחנו מוכנים להיכנס כשותפים, זה לקח הרבה זמן, הבירוקרטיה, ההחלטות, אבל אנחנו עשינו את זה, ועשינו את זה מתוך אמונה באנשים. ואני חושב שבסוף, כשאתה מסתכל ומבין מה קורה פה, זה ה-human capital. כל השאר, כמו שאמר אודי, אפשר למצוא בכל מיני מקומות אחרים. באופן טבעי, גם קק"ל והימנותא, זאת לא עוד עסקה פיננסית. זה בדיוק הנרטיב של קק"ל, רחוק וירוק. פריפריה, אנרגיה מתחדשת, לעשות ציונות אקולוגית. וציונות אקולוגית אפשר לעשות גם דרך השקעה בחברה שמאמינים בה. למעשה זה חזון בן גוריון. אם אנחנו מדברים, אמרו את זה ליד, אבל זה אסם האנרגיה המתחדשת של מדינת ישראל. ואנחנו גאים להיות חלק מהאופק החדש הזה, ואנחנו מאמינים שזה יביא עוד אנשים טובים, שהם יהיו עוד 10, 20, 30 שנה, עם הרעיון הבא, איפה שמדינת ישראל צריכה להיות, ושארגונים כמונו נתמוך בהם בכל מה שצריך על מנת להביא אותם לאופקים החדשים האלה. אני מודה לכם על ההזדמנות להיות שותפים שלכם. תודה רבה. כולם בסדר? אוקיי. בספטמבר 2014 הצטרפה הפניקס חברה לביטוח כשותף בחברת הערבה פאוור. זו הטקס ההשקה הראשון בו משתתפים הפניקס כבעלים. התחייבותנו היא שעוד יבואו טקסי ההשקה רבים במהלך השנים הקרובות. זו התחייבותנו. אני מזמין את מר רועי יקיר, מנכ"ל הפניקס השקעות ופיננסים, לברך בשם החברה.
תודה ג'ון, ערב טוב לכולם. האמת שזה קצת מרגש לראות את המפעל הזה קורם אור וחשמל, אז נחמד. הפניקס מנהל, את מי שלא יודע, עשרות רבות של מיליארדי שקלים, שהכסף ברובו הוא כסף חיסכון פנסיוני. יש לנו מאות אלפים ואפילו מיליוני חוסכים, ואנחנו כבר חושבים לא מעט שנים שההשקעה בתחום התשתיות זו השקעה נכונה עבור החוסכים שלנו, עבור העמיתים שלנו. במסגרת זו אנחנו גם משקיעים בכבישים וגם באנרגיה ותחנות כוח, ונפגשנו עם הערבה, האמת היא מפגש ראשון כבר לפני מספר שנים, הרבה לפני ספטמבר 2014, אבל בספטמבר 2014 הבשילו התנאים ובשמחה רבה נכנסנו כשותפים. ואולי אני אמשיך את מי שהיה כאן לפניי. נקודת ההחלטה למעשה הייתה מעבר לכל המפעל הגדול של השדות האלה ואנרגיה ירוקה בכלל, זה המפגש שלנו עם עד, ואני לא רואה כאן את עד כרגע, אבל שעד אמר שהדאגה שלו היא לפנסיה של חבריו לקיבוץ, וראינו ממש השלמה מושלמת של אותה דאגה שלנו, ואני חושב שבשמחה רבה נכנסנו כשותפים לערבה. אני רוצה לנצל את הזמן כרגע, את המקום, להודות באמת לעד ולדיוויד ולג'ון ולערן שנמצאים מולנו, ואני חושב שהחזון והיוזמה והציונות הזאת היא פשוט מדהימה. אני משוכנע שיהיה לנו עוד שיתוף פעולה פורה מאוד בעתיד, וכולנו נרווה נחת, גם החברה, גם העמיתים, למעשה כל מדינת ישראל תהנה מהתשואות ומאותו חשמל שמופק כאן. אז שיהיה ערב טוב ותודה. אני מעביר את השעבית, אבל לא לדאוג, אנחנו כמעט בסוף דרכנו בשלב הנאומים. איילון בבקשה, איילון וניש, מנכ"ל ADF אנרג'י נובל ישראל. בבקשה איילון. אדוני ראש המועצה, כל המכובדים שדיברו לפניי, אדוני המנחה ושותפי ג'ון היקר, קהל נכבד, זה האתר הכי גדול בארץ, אני מבטיח שזה יהיה הנאום הכי קצר שאני יכול לעשות. אנחנו על הבמה מברכים אחד את השני, אבל לא היינו מגיעים לאירוע הזה בלי המאות אנשים שעבדו להצלחת הפרויקט מהתחלתו עד היום. אנחנו כולנו רעבים, אני אדלג על הרשימה, אבל אני רוצה להזכיר את מנהלי הפרויקט. קודם כל ניר אלוש, בוודאי, לא רואה אותם, אנחנו לא רואים מפה, שתדעו שיש את ניר שם, כל הכבוד ניר. שי כהן, שראיתם, שמעתם כבר, ורם דואני, זה השלישייה של ערבה פאוור, בצד של EDF אפרת רוטשילד, פייר קון וגדי ברונפמן שעזרו בפן הטכני והנדסי. בוודאי כמובן כל אלה שעבדו איתם. אחרי הברכות אי אפשר בלי ביקורת. אם הייתם עובדים טיפה יותר לאט, היינו יכולים לארגן את הטקס הזה במזג אוויר יותר קריר. אנחנו אסירי תודה שהגענו לזמן הזה. כחלק מזה חשוב לנו גם להעביר את זה הלאה ולהזכיר, להחזיר לקהילה. לפי המסורת של EDF אנחנו נתרום מהכנסות הפרויקט. חלק ילך להשכלה גבוהה של סטודנטים בפריפריה. אנחנו גם חושבים לאלה שעוברים תקופה קשה. גילו לאחרונה מחלה אצל ילד קטן,
הבן של אחד מהאנשים המרכזיים בהצלחת הפרויקט. כולנו מתפללים לבריאותו, ו-EDF תתחום לעמותות שמטפלות במקרים דומים בבתי חולים. אני מקווה שהפרויקט הזה יביא מזל ובריאות לכולנו, למשפחותינו, לחברינו, שניפגש רק באירועים דומים כשנסיים את בניית פרויקט זמורות שלנו ועוד הרבה פרויקטי שמש ורוח, אולי עוד בשיתוף פעולה מוצלח עם ערבה פאוור. I have the pleasure to welcome, to invite David Rosenblatt now to give his blessing. He's the founder and executive vice chairman of Arava Power. David. And Ed Hoffland, our esteemed chairman and founder. You speak first. Good evening. The good thing is you don't see anything from here. אני מתחיל בעברית. מה שמרגיז אותי, כל פעם שאני בתל אביב, וזה קורה לצערי יומיים שלוש בשבוע, שאומרים לי, שאני אומר שזה חם בתל אביב, אז אומרים לי, כן, אצלך זה גם חם, אבל לפחות זה יבש. אז אני אומר לכם, המזל שלכם שהמזג אוויר יבש פה, אז החום לא נורא. תתרגלו. I would like to introduce David. Together we had a very long discussion last night as partners. We learned as partners we have to discuss the easy things and the hard things amongst each other. Last night, about 12 o'clock, when we were halfway through the bottle of whiskey, we needed to discuss who was going to talk tonight. And I luckily convinced him that he was going to do the lead, and I was going to make the introduction. So I make it very short, and I'm introducing David Rosenblatt. Here he is. Somehow I feel like the sucker. Listen, when I come up here and I have to speak English, and so I apologize to the folks who speak Hebrew, but I respect the language too much to butcher it. I just want to give people a feel for what they're actually seeing, because I think it's wonderful that we have all the esteemed people we have here and everybody who had a hand in this. But at certain times you have to go back to when the idea began to understand what today really means. So when we always have formed Arava Power, we always had a vision. And the visionary we quoted was David Ben-Gurion, who said that the sun will be the future for Israel. He was the first one to recognize it. And we hearken back to that. And then we always said that, listen, if we're going to actually build a company about green energy, it has to have a mission as well. So it's business plus mission equals Arava Power. It's not just business for business sake. There's a meaning to it. When we were back in 2007 thinking about that future, we would look at this field, which was all sand, and we would come out here with potential investor after potential investor, and we're describing exactly what we see in the future. And what we described actually wasn't a 40 megawatt field. We actually described an 80 megawatt field. So we have a lot more to do. And the reason we did was because we saw solar power as joining different folks together who may not otherwise join together. So if you notice, the Jordanian border is very close. You could build 40 more megawatts across and run a wire and have the sun shine on actually both pieces of land at the same time. You could actually join it with another kibbutz. So there's a lot to be done yet in terms of energy and in terms of vision. But in terms of mission, we have defined ourselves with every opening as trying to actually do good in the world by doing well. So because we're lucky enough to have this open today, and we have so many other visionaries who were with us since the beginning, like Udi, and Gudi Gut and others, we really wanted to try and recognize some of that original visioning through our awards. And so every opening we give respect to the law of Peyah, which is to say that the four corners of the field are not harvested, and they're left for what's called in the Bible the gleaners, the people who need the harvest.
So in our meaning, we give out tzedakah, we give out charity. The first one that we're going to honor this time with this field is Yehuda Hatzair. The Young Judea Keturah relationship has always been part of Arava Power because, in fact, Keturah was founded by young Judeans. And both myself and Joseph Abramowitz, the other founder, actually took our first steps on Keturah as part of Young Judea. We have members of Young Judea leadership here today, Adam and Moshe, who both respectively run the Year Course program and is the executive director of the Israel programs. The Israel programs are responsible for about 2,000 young people coming to Israel a year from abroad. And Young Judea also has another 1,500 in its camps back in the United States and around the world. So we want to dedicate one of our solar corners towards a scholarship fund and education for several programs that Young Judea has to offer Jewish youth. And we believe that these programs will strengthen the commitment of young Judeans in Israel, Keturah, and the environment at large. We also want to honor the Association for Children at Risk, which was founded in 1990 to meet the basic needs of children at risk and their families. Most of the association's work is with autistic children, and my brother is a doctor for autistic children, and he's actually anxious when I talked to him about giving one of the corners to this organization to come here and be involved. The ACR created national models for education and therapeutic programs, including the establishment of 164 therapeutic kindergartens for autistic children throughout the country, including one in Eilat. So we have asked that our donation be specifically for the kindergarten in Eilat. The third corner is for Nitzot Shel Tikva, the Hope for Life project, part of the Israel Cancer Association, enables assisting children with cancer who due to extended treatments, often miss a great deal of school and become detached from their regular education and social frameworks. So with our donation, there will be a private tutor for each child. Those who assist with schoolwork maintain contact with the child's teacher and ensures the children completes missed schoolwork. And private teachers, big brothers, and good friends. So the tutor also serves as an older brother with whom the child can discuss everything and can confide and reinforce the child's emotional strength. I mentioned Udi. Udi, as you've heard from today, was one of the very early believers in what Arava Power was going to be. And when Arava began, there wasn't much to believe in because, as I suggested, there was just empty sand. And we finally now have an opportunity to pay back. And so the fourth corner's donation will be designated to the Hevel Eilat Community Center's Department of Senior Programming. Their main goal is to provide quality cultural and social activities meeting the needs of the region's residents aged 55 and above. The department offers a wide range of high-level programs and many other benefits to the community. And the distance of the region from the center of Israel increases the expense of all programming due to the added cost of travel and housing. So our donation will provide the department with budget supplementation, enabling it to expand and enrich cultural activities, making these accessible to the population in the southernmost area of the country. And these are the four corners. I want to just conclude by saying that we've always described business plus mission equals Arava Power because you need business before you can have the luxury of investing in mission. But as we do open this, I want to conclude by saying the original visionary that we always quoted is David Ben-Gurion. And what I realized in thinking about today's comments is that you actually need vision before the business plus the mission. So now we're going to be vision, business, and mission. And the reason I go through the math on that is because in doing my research on David Ben-Gurion, David Ben-Gurion's original name wasn't David Ben-Gurion. It was David Green. So it's incredibly appropriate that our visionary is named Green and that all of you are here and that we've been able and lucky enough to join with Phoenix over the last year, with EDF and the leadership of both of those organizations to make this happen. And we thank every one of you for supporting green energy, for supporting projects like this, and we hope that there are many more openings around Israel. Thank you.
Thank you.